יא, אמרתי לעמוס, אני אומר את זה גם לך, מה שאמרתי לך בשיחות הקודמות. את מוכשרת אש. תודה. את הזמרת הכי טובה בקאסט הזה, ואת יודעת את זה. אבל כשאתה עובד עם בן אדם נוסף, גם אם הוא מבוגר ממך, גם אם הוא צעיר ממך, גם אם הוא בן גילך, תני לו מקום, מה שנקרא, ללמד אותך משהו. לא יקרה כלום, מכל מלמדה הסקלתי, אני עד היום לומד. כל יום לומד. ומה שקרה באותו אירוע, ליד כל היחידה, הוא לא לעניין. בתוך תהליכי עבודה הוא לא לעניין. אני מסכימה איתך שהדרך שבה התבטאתי זה לא היה לעניין ולא היה במקום. אני מכבדת אותך מקצועית וכבן אדם, ואני מתנצלת על הדרך שבה התבטאתי, וזה היה מתוך לחץ. את מקבלת את השיר בזכות ולא בחסד. לא רוצה למנוע ממך את השיר. אני רוצה שתשאירי את השיר כי אני חושב שהשיר הוא טוב. אני רוצה שתשאירי את השיר כי אני חושב שהוא יעבוד נהדר על הקהל. ואני רוצה שתשאירי את השיר כי מגיע לך. תודה. היה חשוב לי שתביני בסוף כל התהליך הזה, שמה שקרה באותו רגע לא היה לעניין. וברגע שאת מבינה את זה, מבחינתי, עיסקת את הדבר הכי חשוב לאורך כל החודש הזה שהיינו פה. מה? למה את ככה? לא יודעת, כל היומיים האלה לי סרט רגשות הרן גדולה. לא יודעת להסביר. בואי הנה, בואי הנה, בואי הנה, בואי הנה.